שלטי הכבישים מותאמים לתיירים הסינים בלבד. רוכלים לאורך הכביש. שיה נמצאת באזור חקלאי מאוד פורה ומפותח. שדרה מרכזית בסיאן, המשך לכביש משדה התעופה, בדרך למלון. בית מגורים חדש. שער על חומת העיר העתיקה. אנחנו כאן כבר בתוך העיר, מהצד הפנימי של החומה. החצר הפנימית של השער הגדול. בחצר הזאת היה הצבא ששמר על השער. בתוך החצר, המבנה הזה, אולי הוא שימש פעם את הצבא. המדרגות שמוליכות אל החומה. זה המבנה של השער האמצעי, מעבר לחצר, השער הפנימי. דקורציות לא שמורות הכי טוב, אבל הן יפות. ככה נראה חייל סיני מלפני 2000 שנה. אנחנו בקומה השנייה של הבניין, בתוך הקיר חרכי ירי שהם כרגע סגורים בחלונות, וכאן היו מגורי חיילים. הפרוסדור שמחוץ לבניין לכיוון החצר הפנימית. סורגי החלונות עשויים עץ מגולף. המשך החומה, ובין שתי הקירות אפשר לנסוע מסביב סביב לאורך כל חומת העיר, 18 קילומטר. גובה החומה כ-12 מטר, הרוחב למטה 18 עד 20 ולמעלה 14 עד 16. הפעמון הזה הזעיק את התושבים והזהיר במקרה של מתקפה. ופה רואים את החפיר של החומה. החפיר של החומה לא צמוד לחומה. בתוך החומה העיר חדישה. ממולנו בית הפעמון הוא מרכז העיר, ובו יש הצטלבות של 4 רחובות ראשיים. מרכז מסחרי חדיש. אותיות מוזהבות להרבה בניינים. עוד מבנה שער, זה השער הדרומי. להולכי הרגל אין פה שום עדיפות. פנסי רחוב. מי שרוצה לעבור שמאלה, זה רק בכוח. יצאנו מהחומה. עלינו על המדרכה בגלל פקק התנועה. עכשיו פה נדחף. חזרנו לכביש. מגדל הפעמון שבאים מצפון לדרום. בניינים מקושטים ופנסים. בנאי והאישה מגישה לו. הכניסה לרובע המוסלמי.
כאן הריקשות ממונעות. השנה היא שנת התרנגול בסין. אנחנו במסגד הגדול של שיאן, זהו אחד משערי הכניסה. המסגד נבנה כנראה לפני 1400 שנה. מבנה צדדי בצד החצר. מבט לאחור אל השער הראשון. קשת זיכרון היא השנייה אחרי השער הגדול. כתובות בכתב ערבי על אחת מהקשתות בדרך למסגד. אנחנו במרכז החצר. החצר הראשונה, יש עוד שער, ואחריו עוד שלושה, בסך הכל ארבע חצרות לקראת המסגד. זה השער הרביעי, והוא נקרא שער הפניקס, כי יש לו צורה של פניקס, במרכז הראש ושתי הכנפיים. ממולנו נמצא מגדל המואזין. ברמקול שומעים את האימאם קורא בקוראן. מזל יושבת מקשיבה לתפילה. אולם התפילה הגדול, למרות שזה מסגד, על הפינה יש הדמויות הסיניות המסורתיות של המזל. התפילה הסתיימה ואנשים יוצאים. זהו האימאם שיש לו הכובע עם הזנב. אימאם. ביתן שמחסן איזשהו לוח זיכרון. שער האבן של היציאה מהחצר של המסגד. אנחנו בשוק של הרפואה הסינית המסורתית. צריך לבוא עם מרשם רופא, ואז נותנים לך את מה שאת צריכה. פטריות למיניהן. נחש מגולגל. צפרדעים מיובשות. שורשים של איזשהו צמח. בפנים זה גם שוק לתבלינים. יצור של רהיטי עץ. ליטוש, הכנסה של צדפות. היצור של הדמויות שמדביקים למסכים, עשויות מסוגי אבן. לוקחים את החלקים ושמים אותם על נייר מצויר. העבודה היא לפי דוגמאות. תהליך ייצור הדמויות, שמים חמר בתוך התבניות, אחרי זה חורצים את הדמות המדויקת, מוסיפים פרטים. התנור לשריפת דמויות החרס. זה דמות לפני שהיא נשרפת בתנור, וזה אחרי שריפה של 24 שעות. ובסוף כל הדמויות עומדות בחנות, וזאת המטרה הסופית. אחת הדמויות הנפוצות היא הדרקון. עריכי קיר.
של ציירים עיקרים. רוב התמונות שלהם היו תמונות פרסום ותעמולה ממשלתיות, אבל חלק מהם ממש יפים. זה הכיוון של התמונה, ארנבת אוכלת מהכרוף ועוד שתי ארנבות עליזות. אנחנו בחצר של המוזיאון ההיסטורי. המבנים האלה נבנו על פי רצונו של צ'ואן לאי בסגנון שושלת טאנג ונפתחו לקהל בשנת 91. האריה הזה, הפסל עמד בחזית המוזולאום של אחת מהקיסריות של טאנג, והוא בסגנון שנלקח מאפגניסטן. כלי נגינה מתקופת טאנג מלפני 3,000 שנה עשויים ברונזה. כד ברונזה שימש למטרות פולחן. חלקים ששימשו לחיבור קורות עץ במבנים מתקופת טאנג מלפני 3,000 שנה, קומקום, ברונזה, מהתקופה של בין 400 ל-200 לפני הספירה. תצוגה של חיילי טרקוטה מתקופת האן, שתקופה קצת יותר מוקדמת. חיילים נמצאו במרזוליום של הקיסר הראשון של האן מלפני כ-2,000 שנה, והם נמוכים יחסית 60 סנטימטר. מנורת ברונזה, האור בא משומן בעלי חיים. למעלה, הראש של עוף החול. אבן מגולפת ששימשה בבניינים. חיות בציד, זה שושלת האן המערבית, 200 שנה לפני הספירה עד 24 אחרי הספירה. אביזר קבורה, עשוי משלושה צבעים, שושלת טאנג, 600 עד 900 לספירה. צלמית לוחם, אביזר קבורה, מתקופת טאנג, 600 עד 900 לספירה. קבוצת מנגנים, פסל עשוי פוטרי. ציור קיר מאחד מהמוזולאונים. הציורים מתקופת טאנג, 600 עד 900 אחרי הספירה. ציור קיר מתקופת שושלת טאנג, אז אילפו סוסים והמציאו את משחק הפולו. דוכני פירות לאורך הכביש, רימונים ואפרסמונים. חיילי הטרקוטה, שוק באזור חיילי הטרקוטה. שרפרפים למשחק קלפים. שורת עפיפונים קטנים על חוט אחד. אזור הכניסה. ארזים. אתר חיילי הטרקוטה, יש כאן בערך 8,000 דמויות שונות. האתר הזה בערך קילומטר מזרחה מהמאוזוליאום של הקיסר הראשון של שושלת צ'ין, כי מצד מזרח היו צפויים האויבים.
יש כאן סוגים שונים של חיילים, רגלים, מפקדים ופרשים. השורות הקדמיות היו המשמר הקדמי לפני השורות של החיילים בעורף. המשמר הקדמי. החיילים בצדדים היו נושאי דגלים. נושאי הדגל אינם חוגרים שריון. החיילים הרגליים חוגרים שריון. זה המצב שבו היו החיילים מכוסים. המצב כמו שהוא נמצא כשגילו את החפירה, כפי שזה נהרס על ידי אויבים שגילו את זה מתי שהוא. השורה הראשונה של החיילים. השורה השנייה, חיילים במצב הרוס, לא משוחזר. בחלק ההרוס ישנם כ-4,000 חיילים, בחלק שהחיילים שלמים יש עוד 4,000. על הקירות ישנם משקעים ששימשו לקורות הגג, ועל זה כיסו באדמה. רואים כאן שרידי אפר של קורות הגג שנשרפו. וכל ההרס הזה נגרם 4 שנים אחרי מות הקיסר על ידי הגנרל שלו, שבא לקחת את הנשק ממחסן הנשק שהיה כאן. הלבנים למעשה לא היו של הגג, אלא של הרצפה, והונחו כאן רק לצורך ההצגה. בתוך המקומות האלה יש מתחת לקרקע חיילים שהצבע שלהם עדיין שמור וטרם נחפרו. הזמינו מומחים מגרמניה לשמר את הצבע ואז יציגו אותם. האזור שבסוף המבנה משמש לשחזור חיילים, מאחר שכל החיילים, גם אלה שראינו, היו כולם שבורים ושוחזרו. מהחלקים המקוריים של החיילים. החיילים נעשו על פי פנים של חיילים אמיתיים, ולכל אחד יש פנים שונות. אלה העתקים להראות סוגים שונים של סוסים. וזה רכב. חפירה אחרת, חיילים ששימשו כשומרי ראש לקצינים גבוהים או גנרלים. הם נמצאו במצב הזה ושוחזרו. מאחורי 4 הסוסים האלה הייתה כרכרה עשויה עץ והיא נשרפה. החייל הראשון הוא רכב הכרכרה. זה אזור שעדיין לא נחפר, רואים כמה שברים פתוחים, כל היתר רואים עדיין את התקרה ואת הצורה של הקורות, וזה היה מכוסה באדמה וחפור בתוך הקרקע, לא היה פוטל. כל האזור מחולק ל4 חלקים, לקשתים, חיל רגלים, רכבים וסוסים. המדריך שלנו, מבנה המוזיאון של חיילי הטרקוטה. ארכיטקטורה נאו-אימפריאלית. איסוב של הדשא. עבודת ידיים. עצים עם תמיכה וחבלים לחיזוק הגזע או לשמירה על הקליפה. של קשת רוחן שנמצאה שלמה. מאחור עדיין רואים את שרידי הצביעה המקורית. דמות נוספת שנלקחה מהדמויות השלמות, קצין בדרגת ביניים. חיל פרשים. קשת עומד בתנועת קונפו. גנרל בדרגה הגבוהה ביותר, שני רק לקיסר.
צמיתות וכלי נשק אחרים שנמצאו בחפירות. דגם מוקטן של כרכרה מברונזה אשר שימשה את הקיסר. אנחנו במוזיאון של אחד מהמוזולאומים של שושלת האן. חיילים עשויים חימר שומרים על הקיסר במקום קבורתו. גובה החיילים בערך 60 סנטימטר, לכל אחד פנים אינדיבידואליות. כאן נמצאים חיילים במצב כפי שהם נמצאו בחפירות. חוץ מחיילים היה גם חיל פרשים. כולם שמרו על הקיסר בעולם הבא. אוסף של כל מיני דמויות חרס שנמצאו במוזולאום. מופע בסגנון שושלת טאנג עם ארוחת ערב. בינתיים על הבמה תזמורת מנגנת. Thank you.
Thank you.
Thank you.
בסין. צ'נגדו היא עיר עתיקה בת 3,000 שנה, אבל אין בה בתים עתיקים, הם נהרסים, במקומם נבנים חדשים. מחכים בהצטלבות. פועלת ניקיון. שוק פתוח, קרוב למלון. מעל השוק, בתי מגורים. בכל המרפסות, גם בקומות היותר גבוהות, יש סורגים. השוק אורכו קרוב לקילומטר. נראה כמו תירס, אבל זה או קישו או דלעת. חציל בצורת קישו. ביצי סלב וביצים גדולות מעבירים את הזמן בין העבודות. אגוזים כאן יושבים ומקלפים, וכאן קונים מקולפים, לביבות. ככה נראה הדייג של צ'נגדו. חרושת לאטריות. דוכן בודד מוריק בשטח. דוכן ממונה למזון מוכן. כלי ההובלה הנפוץ ביותר. הגענו למרכז הרביעייה של הפנדה בצ'נגדו. דוכני פנדה מסביב סביב. בכניסה לפארק.
הכניסה לגן הפנדות. אלה בערך בני 4-5 שנים. אלה מתקני ההתעמלות שלהם, אבל כרגע הם לא הולכים עליהם. אלה בערך בני שנתיים. השיכון של הפנדות. אמא פנדה וגור בן חודש. הגזעים והעץ מלאכותיים, כנראה שרק העלים טבעיים. גור בן שנה. זרקו להם כעת תפוחים. בריכת קירור. גמר את העוגה ורוצה עוד. פה יש אחד שכבר לא רעב. היא נקראת פנדה אדומה, אבל היא משפחה שונה מאשר הפנדה הענקית. Я ходил в квартиру, когда-то, в 2000 году.